קדימה. אלונס. אבוכיאן עובר יפה. גיא אבוכיאן לא יכול לבעוט, משאיר את זה לטל בכדור, מטר מהעמוד. פעולה גדולה של אבירם אבוכיאן, שככה מזכיר לנו מה הוא יודע. נותן את הקטנה הזאת, איזה יופי. 3, 2, 1, גל, שואל אותה. אז יש לו שחקנים שמדע כדורגל, זה נהיה מרשים. פעולה טובה של בן שושן. יבוע רוצה את זה, גם סטיבן כהן שם, בן שושן עובר יפה, ובועט החוצה. 9.5. קלקל אותה. גם אבירם אבוכיאן, שניהם לבד. גם יודע את זה. אבל אמרתי לך בפתיחת השידור, שכולם אמרו 2-0 להפועל, 3-0 להפועל. אני אמרתי הגנה טובה של בית"ר, בהחלט, בית"ר מסוגלת להציג על משהו. מחצית ראשונה מצוינת של בית"ר ירושלים. מבחינה הגנתית, הנעת כדור טובה. יחסית למטרות. נכון, תשמע, בית"ר קבוצה תחתית רוצה ללקט כאן נקודה. עומדת, די. קבוצה תחתית, זה עדיין לא מסתדר לי, לא מסתדר לי כשאני שומע את זה. יש מצבים ברמה שהקבוצה לא טובה, היום הקבוצה לא טובה, והנה בית"ר ירושלים עכשיו שוב גבוה בנפלא. בית"ר ניצחון אחד, ניצחון מרשים, 5-1 על כן, אבל זה המשחק הכי טוב של בית"ר עד עכשיו. בית"ר כבר 6 הפסדים. ספק לא כל כך. זהו, בן סוף. לדעתי הוא לא היה. בצד. בואו נשאר. אלוורז יוצא מן הכלל. תקע תוספת, אני מניח של 2 דקות למחצית הזאת. אכן 2 דקות תוספת זמן. עכשיו משה בוחבוט, שפות הרביעי. רואים את השלט. זה פגסוס. קנדה. לא, הוא ברח. נצליח לכם בקהל של הפועל מהמשחק. בוא נלך לפגסוס. אתה יודע, להביאה הרבה יותר טובת הליגוף מצד האוהדים של הפועל תל אביב. בכל זאת 10,000 עובדים. לא כל כך מרגישים. וכאן מסתיים הסרטון. טה טה טה.